שלום, וברוכים הבאים לסרטון נוסף בסדרת AWS Analytics Shortclips. אני אלון גנדלר, סטארט-אפ סולושינס ארכיטקט ב-AWS ישראל. והיום אני אספר ואדגים לכם פיצ'ר חדש באמזון רדשיפט בשם Data API. Data API מאפשר לאפליקציות לגשת למידע בקלאסטר שלכם באמצעות ה-AWS SDK או ה-AWS CLI, וזאת בנוסף ליכולת התחקור הסטנדרטית של רדשיפט באמצעות ה-JDBC או ODBC. עכשיו אני אצלול ואני אספר לכם פרטים נוספים על הפיצ'ר Amazon Redshift Data API, ולאחר מכן אני אציג מספר דמוים. אז הפיצ'ר הזה למעשה מציג לנו שתי דרכים חדשות להתחבר לאמזון Redshift קלאסטר שלנו. אם לפני הפיצ'ר הזה, אם היינו רוצים להתחבר באמצעות אפליקציה, לדוגמה כתובה ב-Node.js או Java, לתוך הקלאסטר שלנו, היינו צריכים להשתמש בחיבורי ODBC או JDBC. זה אומר שבתוך האפליקציה היינו צריכים להתקין את הדרייברים ואז לפתוח חיבור לתוך הקלאסטר, לסגור חיבור ולמעשה לנהל בעצם איזשהו connection pool אם אנחנו רוצים של חיבורים לתוך הקלאסטר שלנו מהאפליקציה והיה בזה איזשהו overhead ניהולי וגם בביצועים כל הזמן לפתוח חיבורים ולסגור חיבורים וכדומה. הפיצ'ר הזה למעשה מאפשר לאפליקציה שלנו להשתמש ב-AWS SDK, שזמין בפייטון, גו, ג'אווה, נוד.js בשפות נוספות, כדי פשוט באמצעות פקודת SDK להריץ שאילתה אל מול הקלאסטר, ובאמצעות פקודה אחרת לקבל את התוצאות. אז זה מאוד נוח, וזה בעצם stateless, להבדיל מחיבורי JDBC או ODBC, שאתם כל הזמן צריכים להחזיק איזשהו persistent connection. ה-SDK הזה, מה שהוא עושה, ברגע שאתם מריצים את השאילתה, הוא מתחבר ל-Redshift Cluster באמצעות Secured HTTP Endpoint, וככה ה-SDK מדבר עם הקלאסטר שלכם בצורה מובטחת. אז זו למעשה דרך אחת מאוד נוחה. הדרך השנייה היא להשתמש ב-AWS CLI. כלומר, אם יש לכם היום איזשהו שימוש ב-CLI ואתם עובדים מול סרוויסים שונים של AWS, אז אתם יכולים להריץ גם פקודה, query דרך ה-CLI עצמו. כלומר, בצד ימין אתם יכולים לראות שה-CLI עושים AWS Redshift Data Execute Statement, זו פקודת CLI שמריצה את הסטייטמנט שאתם נותנים אל מול ה-Redshift Cluster שלכם. וזה מאוד שימושי כי בצורה נוחה אפשר גם להריץ query וגם להריץ פקודת CLI שתביא את התוצאות בחזרה, וגם להריץ פקודות שעושות load, unload וכל הדברים כאלה ישירות מה-CLI. אז היתרונות זה שלא צריך אפליקטיבית להתקין דרייברים ולנהל קונקשן פולים, וזה דבר מעולה. מבחינת ביצועים, אז הביצועים הם אותו דבר, לא משהו שאתם צריכים לחשוש ממנו, בסופו של דבר השאילתה רצה אל מול ה-Redshift קלאסטר שלכם. ואפילו יש פחות overhead של לפתוח את החיבור ולסגור את החיבור וקונקשן פולס וכדומה. מבחינת סקיורטי, אז זה מאוד נוח. אופציה אחת היא כמו שאתם מכירים בעצם מהדרכים עד היום, שזה שם משתמש וסיסמה, אז אפשר להכסין את אותם שם משתמש וסיסמה בסיקרט מנג'ר ולהגיד ל-Redshift Data, לפקודה, להביא את השם משתמש והסיסמה משם. אופציה חדשה שהיא מאוד מאוד נוחה היא להשתמש ב-AWS Policy, למעשה במנגנון ההרשאות של AWS, כדי להתחבר לקלאסטר, כדי שאנחנו מאחורי הקלעים נעשה generate לסיסמה, וככה בעצם החיבור שלכם יקרה. כלומר, ברגע שאתם רצים מתוך איזשהו קונטיינר או איזשהו למדה, שאליה מוצמד באמצעות לדוגמה רול הפוליסי שלנו שנקרא Amazon Redshift Data Full Access, אז ברגע שאתם רצים ויש לכם את הפוליסי הזה, אז אנחנו מאחורי הקלעים מייצרים temporary password ומתחברים לקלאסטר. אז מאוד פשוט, או סיסמה בסיקרט מנג'ר, או שפשוט ייתנו לנו את לאפליקציה שלכם, כלומר את הפוליסי המתאים, ואנחנו כבר נדאג מאחורי הקלעים לג'נרט את הסיסמה ולהתחבר לתוך הקלאסטר, אז זה מאוד נוח. כל הפקודות של Data API הן הסינכרוניות, כלומר יש לי פקודה להריץ איזשהו סטייטמנט ויש לי פקודה לקבל את התוצאות חזרה, ואת זה אנחנו נראה בדמויים. אז זהו, בואו נדגים. זה האמזון רדשיפט קונסול שלי, ופה אתם יכולים לראות שיש לי שני קלאסטרים. הקלאסטר שאני אשתמש בו לטובת ההדגמות נקרא רדשיפט קלאסטר דמו, ואפשר לראות שיש לו שני נודים עם קפסיטי של עד 128 טראבייט של סטורג' והוא מסוג RA3 for extra large. בהדגמות אני למעשה אתחבר לקלאסטר הזה, אריץ עליו שאילתות ואצפה בתוצאות.
הדרך הראשונה שאני אעשה את זה היא הדרך הסטנדרטית, וזה באמצעות חיבורי JDBC או ODBC. במקרה הזה, תוכנת Data Grip, הורדתי JDBC driver מהאתר, ואני מתחבר לקלאסטר. השאילתה פה שאתם רואים, עושה Select מטבלת Orders, באמצעות Group By, אני בודק על Order Date כמה הזמנות היו בראשון הראשון, 1992. יפה, אני מריץ את השאילתה, ורואה שבראשון הראשון 1992 היו כ-124 אלף הזמנות. מבחינת ביצועים אני רואה שזה לקח 893 מיליסקנד. תענוג, אז זו הדרך הסטנדרטית שהשתמשנו בה עד היום. JDBC או DBC driver, username ו-password, ואני מחובר. הדרך השנייה, שזו כבר בדרך באמצעות Redshift Data API, היא באמצעות ה-AWS SDK. פה אפשר לראות קוד Python, שמשתמש ב-SDK לפייטון של AWS בשם בוטו 3, וכל זה בתוך ה-IDE web-based שלנו שנקרא Cloud 9. אז הגדרתי שוב את השאילתה, זו אותה שאילתה, ראשון לראשון 1992. אני מתחבר לקלאסטר, אני אומר מה שם הקלאסטר, מה היוזר ולמעשה היוזרנאם ומה הדאטאבייס. ופה אני לא משתמש בסיסמה, אני משתמש באופציה הנוחה של IAM Policies. למעשה ה-Cloud 9 רץ על EC2 Instance. ל-EC2 Instance הזה הצמדתי IAM Role, ול-IAM Role הזה הצמדתי את ה-Managed Policy שנקרא Amazon Redshift Data Full Access. כלומר, אם אני רץ ויש לי את ה-Policy הזה, אז מאחורי הקלעים אנחנו מג'נרטים את הסיסמה, ולא צריך סיסמה בקוד, וזו הדרך הכי נוחה. אני יכול להריץ את הקוד הזה, ולראות שהתוצאה חזרה לי ב-0.86, שניות, ואפשר לראות בראשון לראשון 92 אותו מספר של תוצאות. אז זו הדרך השנייה, AWS SDK זמין במגוון שפות ונוח מאוד לעבוד איתו. דוגמת הקוד הזאת נמצאת דרך אגב בבלוג, בבלוג שמתאר את ה-Redshift Data API, בביג דאטה בלוג על Redshift, אז מאוד נוח לקחת את הקוד הזה ולהשתמש בו. האופציה האחרונה שרציתי להראות לכם היא באמצעות AWS CLI. אז זה AWS Cloud Shell, זה למעשה שירות חדש שמאפשר לי להשתמש ב-AWS CLI מבלי להתקין אותו על המחשב, אלא גם Web-Based. ופה אני רואה את השימוש ב-CLI, AWS Redshift Data, Execute Statement, איזה region, מה ה-DB user, איזה cluster זה, איזה database, ושוב אנחנו רואים את אותה השאילתה. וגם פה אין את הסיסמה, כי זה שוב, אני רץ תחת יוזר שיש לו את ה-Managed Policy, שמאפשר לי להתחבר לקלאסטר, ומאחורי הקלעים יש Temporary Password שאנחנו מייצרים, אז זה מאוד מאוד נוח. אז כאמור, כל העבודה עם Data API היא סינכרונית, אז אני מריץ את השאילתה, מקבל את ה-ID, שזה גם מה שקרה בקוד SDK מאחורי הקלעים שם בפונקציות. אני מעתיק את ה-ID הזה, ויש לי פקודה אחרת שנקראת Get Statement Result, אני מריץ אותה ומקבל גם את התוצאה פה, רואה Records, String Value עם אותו ערך. אז זה גם דרך פשוטה באמצעות ה-CLI להריץ שאילתות מול Redshift. אז ראינו את הדרך הרגילה, JDBC או DBC, ראינו את הדרך השנייה שזה באמצעות AWS SDK, וזה ה-CLI. זהו, תודה רבה לכם.